עקדת יצחק שבפרשת וירא מהווה שיא בקריירה הרוחנית של אברהם אבינו. מה מתרחש שם? נאמר, והאלוהים ניסה את אברהם. שואל הרמב״ם, למה כתוב ניסה את אברהם ולא נאמר ניסה את יצחק? הרי מי שהיה צריך לעלות לעולה על גבי המזבח היה יצחק ולא אברהם. אלא כך הסביר הרב יהודה אשכנזי, שהניסיון של העקדה הוא דווקא ניסיון עבור אברהם משום שהוא מייצג את מידת החסד. החסד מתנגד לעקדה. החסד מכיר את הקדוש ברוך הוא בתור מי שנותן חיים, אז למה שייטול חיים? לעומת זה, יצחק שהיה צדיק של מידת הדין, עבורו העקדה ניתן לומר שלא הייתה ניסיון, משום שמידת הדין אומרת שאני צריך לשלם את המחיר של מה שאני מקבל. ומהו המחיר של עצמי? עצמי. כך שעבור יצחק הרעיון של העקדה לא היה חדש. הרעיון היה חדש עבור אברהם. ומהי המסקנה העולה מכל הרעיון הגדול הזה? שבסופו של דבר את יצחק צריך להשאיר בחיים. המוכנות להקריב את עצמו איננה צריכה להגיע עד לידי מימוש מעשי. להפך, ברגע שאני מוכן להקריב את החיים שלי, מאותה שעה החיים שלי הופכים להיות חשובים. ולכן מצווה הקדוש ברוך הוא על אברהם, אל תשלח ידך אל הנער. וזה הבסיס לכל עבודת הקורבנות כולם, שהאדם היה רוצה להקריב את עצמו, אבל הלכה למעשה, הקדוש ברוך הוא דורש שבמקום האדם תבוא בהמה, כפי שאברהם עשה שהקריב איל תחת יצחק. ומי מרוויח מכל המעשה הגדול הזה? מי שמרוויח זה האנושות כולה. זה בדיוק מה שאמר אברהם לנערים הלא יהודים, הלא עבריים שהצטרפו אליו. אמר להם, אני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה עליכם. המטרה היא להביא לכם שפע הערה מוסרית ורוחנית ממעשה העקדה עבור העולם כולו.